אני אפתח בסיפור אחד שהסתובב במשפחה שלנו. סיפור מאוד מדהים, שאני חושב שאף אחד לא יאמין איזה סיפור זה, אבל פלא פלאות. הסבא, יום אחד אחת הנכדות, שמה בבית התכשיטים שלה, היא באה הביתה, היא לא מוצאת את התכשיטים. היא אומרת לסבא, סבא, אני לא מוצאת את התכשיטים, מה עושים? סבא שהיה לו ראייה כזאת רוחנית, הוא כבר ראה מי גנב את התכשיטים. אמר לה, תשמעי טוב, לא נכנס שום בן אדם לבית, תהיי רגועה. אז איפה התכשיטים? היא בוכה כולה, איפה התכשיטים? אמר לה, תראי, אני אגיד לך סוד, מי שגנב אותם זה עכבר. מה, עכבר? איך אני יכולה להביא את זה עכשיו? איפה העכבר לקח את זה? אמר לה, תשמעי טוב, תקחי תוף, תקחי כוסית ערק, ותשימי תדליקי נר, בעזרת השם, הכל יחזור, כשאת רואה שרוב התכשיטים חוזרים, מיד תתפסי אותו, תעמדי שם בשקט, אל תעשו שום רעש. טוב, עשתה חושך בחדר, הדליקה נר, ושמה תוף וכוסית ערק. היא רואה שהעכבר יוצא, תואם טיפה מהכוסית, מתחיל לרקוד על התוף, מרגיש מוזיקה רצינית, ברוב שמבסוט יוצא החוצה, חוזר, מביא תכשיט אחד, שוב שותה עוד טיפה, עוד רוקד, שוב מביא עוד תכשיט, וככה עוד תכשיט ועוד תכשיט, עד שהיא רואה את כל התכשיטים על המקום, טאק, קפצה על העכבר, או קפצה ברח, תפסה את התכשיטים ולקחה אותה. אתם יודעים, כולם ככה היו בהלם, מה זה?